היום ואתמול נערך כינוס הבלוגרים הבינלאומי הראשון של בית הספר לתקשורת במרכז הבינתחומי בהרצליה. וכאן נדבר על בלוגים ככלי שיווקי צרכני. אופיר כהן, מנכ"ל קומפיוקול, שיווק באינטרנט, מצטרף אלינו באולפן תל אביב. שלום לך. אופיר כהן, אתה שומע אותי? כי אני לא שומעת אותך. שלום, ערב טוב. שלום. אז קודם כל, למי שצליח לחמוק איכשהו מן התופעה הזאת, בקצרה, מה זה בלוג? בלוג הוא למעשה יומן רשת, הוא הגלגול המודרני ליומנים שכתבנו בעבר למגירה, והיום מאוחר יותר הם נכתבו באמצעות אתרים אישיים. היום זה נקרא בלוג, זה איזושהי פלטפורמה שמאפשרת לנו מאוד מאוד בקלות לפתוח לעצמנו איזושהי מגירה, לכתוב בה את הגיע ליבנו, לבשר אותם לעולם ולתקשר עם אנשים שונים בארץ ובעולם שיכולים לקרוא וגם להגיב. כלומר, אותה מגירה היא פתוחה לכל מי שגולש ברשת האינטרנט. נכון. ועכשיו יש את כינוס הבלוגרים, זאת אומרת, זה כבר מזמן הפך לתופעה, גם אצלנו, גם בעולם, אבל כתוכנית כלכלית מעניין אותי באמת אותה אמירה שזה אכן הפך לכלי שיווקי, איך זה קורה? טוב, קודם כל בואי נתחיל מכמה מספרים אולי. בכל שנייה נפתחים 1.4 בלוגים, בכל חודש נפתחים מיליוני בלוגים חדשים, יש לנו בסך הכל כ-70 מיליון בלוגים בבלוגוספירה ברשת האינטרנט, זה מספר עצום. רובם אכן בלוגים אישיים של אנשים שכותבים מהגיגי ליבם ואת מה שיש להם להגיד בכל מיני נושאים, תחומים שונים ומשונים. כלומר, אין איזה פרופיל קבוע לכל אותם כותבי הבלוגים, זה כל מיני אנשים בכל מיני מקומות בעולם. בהחלט שכן, בהחלט שכן. הפרופיל משתנה, רק מסקרים שקראתי הבוקר ראיתי ש-37% מהבלוגים נכתבים בשפות כמו סינית ויפנית. כלומר, גם הענקים שנמצאים במזרח מדברים פה ואומרים את דברם. אז איך באמת פטנט כזה, מכשיר כזה, יכול לשמש חברה שרוצה, נניח, להפיץ איזשהו מוצר חדש? איך יודעת לזהות את קהל היעד שלה בתוך כל הבלוגוספירה הגדולה הזו? אני אתן אולי דוגמה מאיזשהו פרויקט שביצענו עבור חברה שעוסקת במוצרי צריכה, חברה שנקראת הידרותעשיות, פיתחה מוצר שהוא גולל לצינור של הגינה, פטנט, גאדג'ט לגינה שגולל צינור באופן אוטומטי חזרה לבית שלו, ללא חשמל או קפיצים, על ידי הלחץ מים שנמצא בתוך הצינור. עבור אותה חברה, מעבר לזה שיש בלוג שבעצם משדר כל מיני מסרים שיווקיים, דעות, סקרים, שאלות מול הלקוחות, שאנחנו פונים דרכו לקהלי יעד ברחבי העולם, ניסינו לאתר בלוגרים רלוונטיים מהתחום של גינון, מהתחום של חובבי גאדג'טים. שלחנו להם למעשה את המוצר, שאלנו אותם אם הם יהיו מעוניינים להגיב עליו, אם נשלח להם את המוצר. חלקם הגיבו בחיוב, לאלה שהגיבו בחיוב שלחנו, והתוצאות היו פנטסטיות. כן. אופיר כהן, אין לי הרבה זמן, אז אני אשאל אותך בקצרה, אם באמת אתה מאמין שהבלוגים, ככלי לקידום מכירות, יחליף נגיד דרכים אחרות שאנחנו מכירים? כלל וכלל לא. אני לא חושב שהבלוגים יבואו להחליף שום כלי, הם פשוט ייכנסו לתמהיל. ואני חושב ששאלת השאלות היא לא האם הם יחליפו, אלא כיצד הם ישתלבו בתמהיל, וכיצד אנחנו כמשווקים נשמור על האמינות שלהם. הנקודה הכי חשובה פה היא אמינות. הבלוגרים נתפסים כאנשים בעלי אינטגריטי, בעלי אמינות, וברגע שנכנס פה אלמנט המסחרי ואלמנט של התגמול, כאן בדיוק עובר הקו הדק שבין חוות דעת אובייקטיבית, מקצועית, דעה אישית של אדם שאני מעריך את דעתו, חבר לצורך העניין, לבין איזושהי פרסומת. כן, טוב, אנחנו נאלצים לסיים, מעניין, אבל זמננו תם. אופיר כהן, תודה רבה. תודה לכם.